את ההתפרצות של הר הגעש הונגה שנמצא במרכז טונגה אפשר היה לראות גם מהלוויינים שבחלל. At the view from the sky, what that volcano looked like when it erupted. שתי התפרצויות הרעידו את מדינת האיים בסוף השבוע. We discovered this morning that the eruption is a huge. It's 7 times bigger than the eruption earlier. רעש מההתפרצות נשמע גם במדינות השכנות, כולל ניו זילנד שנמצאת במרחק של כ-2,000 קילומטרים. הבוקר צונאמי הגיע לאי הגדול במדינה טונגה טאפו, ובסרטונים שפורסמו אפשר לראות את הגלים מציפים בתים, כנסיות וגם את רחובות הבירה. גם מדינות סמוכות פרסמו אזהרות מפני צונאמי, וגם בשעה זו מפקחים אחר תנועת הגלים. We have a tsunami warning at this time. Please evacuate to higher grounds immediately. This is from an eruption, volcanic eruption near Tonga. עד עכשיו לא דווח על נפגעים בנפש, אבל תושבים רבים נאלצו לברוח לאזורים הגבוהים של האי. מדובר באחת מההתפרצויות המשמעותיות בעשור האחרון. הצונאמי, שמלווה בדרך כלל רעידות אדמה, לא נחשב לשכיח אחרי התפרצות מהסוג הזה. It's a particularly active area of volcanism in Tonga right now. So the ash that's generated along with that explosion usually rises to a few hundreds of meters to a few kilometers above surface, but not nearly as high as the steam that's ejected up to maybe 20 kilometers high. הר הגעש הספציפי הזה הוכרז כפעיל בסוף חודש דצמבר, וכבר התפרץ כמה פעמים החודש, אך הכוננות סביבו ירדה רק לפני 4 ימים. Today's activity was the biggest so far, spewing ash, steam and gas 20 kilometers into the air. החשש כעת הוא שהאפר שהתפזר ביומיים האחרונים יערם וישבש את חיי התושבים. הוא יכול גם להגיע לגובה של 10 סנטימטרים. Make sure they have to wear a mask, but the best thing to do is to stay indoor. אבל הדאגה המרכזית של החזאים היא מהתפרצויות נוספות, דומות. לדעתם עוד אירוע כזה בקרוב הוא אפשרות סבירה. אולי גם בלתי נמנעת.